מהרעות מקומות. החבר שלי דימה ואני, שבעסק הזה שנים רבות, בודקים את הסחורה בשבע עיניים. חייבים לגרום נחת. אנחנו מוכרים 20 דקות ב-1,000 שקלים, ותאמינו לנו, לא חסרים לילדות קונים. כמה שפחות הציצים גדולים, כך מתארכים התורים. עיני תכלת הן פלוס. Crazy feeling and I know it's got me reeling when you say I love you really hard. צירופים שעלולים לקרות, נחיתות רכות, עקבות ללא צעדים, זנבות מנותקים של גופים שחמקו, עלילות חיים שהתנדפו, סיכומי ביניים סופיים. ביאטריס לוגוסי מגיעה לקרנגי הול ורואה שתי שורות כתובות בטוש שחור על הקיר האפור. שלנו הורגת, הצבא. באותו רגע ממשלה עם ראש הממשלה ממלמלת. הם לא נחמדים. But you cannot speak for your own good, מכיוון שנהנית כבר מיותר מדי חופש דיבור. והיא באיזשהו שלב פשוט לא יכולה לסבול את זה, והיא רצה לבמה ולוקחת את המטפחה שלה ותוקעת אותה בפה ועומדת שם מול אלפים ושותקת להם מאוד מאוד בכל רם. ואחרי באמת 100 שנה התחלתי לשאול אנשים, כמו ששאלתי אותך היום, על סיפורים שלהם המליצו לשתוק לטובתם, אז אני רוצה להפקיד ב... אוזניך ובלבך סיפור של מישהו או מישהי אחרת okay. שתיקח אותך לעולם. Sounds him up and noise.